היי מרינה, שלום רויטל, מה העניינים? מה שלומך? אני בסדר. אמ, רציתי, אני רוצה להתחיל עם סיפור. אחרי השביעי לאוקטובר יצא לי להיות ככה בבתי חולים, יצא לי להיות איזה חצי שנה בבית לוינשטיין, פגשתי פצועים בלינסון, פגשתי אנשים, ואני רואה שהתופעה הזאת של פצועי נפש, פצועי טראומה נמשכת עד היום. אני ראיתי, כאילו רואים את זה באוויר, רואים אנשים, זה פוגש אותי בכל מקום. נגיד הלכתי לרופא שיניים, האסיסטנטית מספרת לי שאח שלה היה בזקה, ועד היום הוא מתמודד, והלכתי להחליף צמיג בגלגל, והבעל מוסך הוא מספר לי על הבן שלו שהיה ברעים, ועד היום לוקח כדורים ומתמודד ולא מתפקד. עכשיו מישהי איפרה אותי היום בבוקר, מספרת לי על קרוב משפחה שלה מצוק איתן, שזה התפרץ לו לאחרונה, בגלל היה לו טריגר. ואני מכירה מלא אנשים שהיו בשורה, שהיו במלחמות, מפקדים, חיילים, אנשים, אני באמת מכירה כל כך הרבה אנשים שהם פצועי נפש. וזה כאילו חלק אתה יודע, זה חלק כבר מההוואי, אני כבר לא מתרגשת שמישהו אומר לי, הוא פצוע טראומה, אני כבר לא פוסט טראומה, זה כבר לא משפט שפעם זה היה משפט וואו, היום זה כבר כמעט כולם פוסט טראומטיים. ואז, את יודעת, וגם פוסט טראומה זה לא רק הבן אדם עצמו, זה כל המעטפת מסביב, זה כל המשפחות, זה כל האחים, זה כל זה כל גם ההבחנה המפחידה הזאת של פוסט טראומה כן, אבל זה כל כשלעצמה. אתה יודע, זה כאילו, כן. זה לא רק, הוא סובל, כל המעטפת מסביבו כן. סובלת. ואז לפני שבוע, מגיעה מרינה, נכנסת לכיתה, בשיא הביטחון, בשיא הנחרצות, אומרת, כל בן אדם שיש לו, שסובל כתוצאה מטראומה, פוסט-טראומטי, יכול לצאת מזה. הסתכלתי, אמרתי, מה, היא רצינית? עכשיו, אתה עדיין עומדת מאחורי זה, כי אנחנו מצולמים פה. אני עומדת מאחורי זה עם כמה סימני קריאה וכמה קווים שאני מדגישה. עכשיו, החלק החשוב להבין, זה לא אומר שזה קל, זה לא אומר שזה פשוט, זה לא אומר שזה זבנג וגמרנו, יש דרך. לכל אחד יש דרך. יש כאלה שעברו גם חוויות מאוד מאוד קשות, אבל מבחינת המערכת שלהם, יכולת העיבוד שלהם, המוכנות שלהם לטיפול, הוא יכול להיות מאוד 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 קצר ברמה של חודשים בודדים. ויכול להיות אדם שלוקח לו קצת יותר זמן מכל סיבה שהיא, שיכול לקחת קצת יותר זמן. אבל יותר אבל את זמן, אני אומרת, מדברת, זה עד שנה. כמובן שישנו עדיין המשך של רגע עבודה והתפתחות, שנמשך וזה כל החיים, אחרת לא היינו נשארים כאן, לא היה לנו מה ללמוד ולהתפתח מתוך זה. אבל את העניין של באמת הטראומות, ומדברת על טראומות קשות, טראומות של מדינת ישראל, שמה שנקרא זר לא יוכל להבין את מה שאנחנו חווים, כי יש פה השפעה גם של החוויה האישית, יש פה השפעה גם של הטראומה הקולקטיבית, וההשפעה של החברים, האנשים הקרובים, שכל אחד, בדיוק כמו שתיארת בסיפור שלך, היום כל אחד, השכן שלו, השכנה שלה, אנחנו כולנו איכשהו קשורים ומקושרים, וזה משפיע וזה מעדד אלינו. אז כן, לעם ישראל אני חושבת שעכשיו, מבחינה טיפולית, אני חושבת שהטראומה והפוסט-טראומה זה החוויות, העומק של החוויות, ובכלל מרוכבות, לא כי זה קשה, אלא מרוכבות כי זה מורכב ממספר רבדים וחוויות ועומק מסוים שאנחנו חווינו כעם, אז יש פה קצת יותר דרך, אבל גם הדבר הזה שלנו, של העם שלנו, זה יכול עד שנה, והאדם עומד על הרגליים והוא עושה את העבודה שלו, יותר נכון עומד על הרגליים אפילו קצת לפני, אבל כשנה הוא באמת כבר מה שנקרא בדרך, לייעוד שלו, להגשמה שלו, למישהו, ושוב כמובן כל אחד והמוכנות שלו לטיפול. אבל זה הטווחים וזה הזמן שאנחנו מדברים עליו, לא שנים. אבל נותנת מזור להמון אנשים, כי יש אנשים שסובלים כבר מה-7 לאוקטובר עד עכשיו, פוסט-טראומטיים, שלא רואים את הסוף, אני פגשתי אנשים מלבנון השנייה, פגשתי מצוק איתן, אנשים שעדיין סוחבים איתם טראומות עבר, ואת, ברגע שאמרת את זה, אמרתי לעצמי, טוב, אנחנו צריכים להביא אותה, אנחנו צריכים שכולם יכירו את זה, שכולם ידעו שאפשר להתרפות בעצם. קודם כל, איזו זכות, וזכות גדולה עבורי ודרכי, ומה שאנחנו עושים ככה, תכף נגיע ישר נכנס לא, ישר גם עכשיו אנחנו נתחיל, אני פשוט רוצה... באמת גם במרכז, וכל המטפלים המופלאים. אנחנו נגיע למרכז, אז קודם כל בוא נכיר אותך מרינה. תספרי לנו מי את ואיך הגעת לתחום הטיפול. זה אין לנו זמן בפודקאסט, אבל מה שנקרא, אני אדבר באמת בכותרות, אז נעים מאוד, קוראים לי מרינה שילקו, אני מייסדת ובעלים של בית האור, מרכז לימודי טיפולי לטראומה וחרדה, אני שנים עוסקת בתחום של הטיפול, אין זה בטיפול פרטני, אין זה בבניית תוכניות טיפוליות, הכשרה של מטפלים, וכמובן חלק מרכזי מאוד בחיים זה המסע האישי שלי והטיפול שלי וההתנסויות שלי. שמתוך זה יצאו גם הרבה מאוד ספרים ופרוטוקולים שלנו, בעצם שילוב של העבודה הפנימית אישית שלי, החקירה של כל העולם הזה, של עצמי, ומה שנקרא אלוהים לא פסח,
מה שנתן באדיבות, שנכיר כמה שיותר, שאני אחווה כמה שיותר חוויות, כדי שאם אני מדברת על משהו, אז בואי תביני מאיזה מקום את מדברת. וכדרך המסע שלי, שמה שנקרא, לא ביקשתי אותו, היום אני בהודיה, אבל החוויות שחוויתי, האירועים שחוויתי, ההתמודדויות, היכולת שלי, שההתעוררות שלי התחילה לפני כמה שנים, ולפני כמה שנים זה היה נורא נורא בודד, כי היו ממש ממש רק ניצוצות קטנים, תחשבי 5, 7, 8 נכון. שנים אחורה. בכלל, המילה טיפול, זה היה מילה שיש פה משהו לא בסדר, זה היה טאבו. לא כל אחד יכל לבוא ולהגיד, אני הולך לטיפול, יש לי מטפלת, כמו היום זה באופנה, ואיזה כיף שזה באופנה. פעם זה לא היה ככה, גם למצוא מטופלים, גם שמישהו יבין אותי את מה שאני חווה, ואת העומק של הדברים ואת האדוות, היה שם קושי ובדידות מאוד מאוד גדולה, ובדרך המסע שלי זה גרם לי להתכנס לתוך עצמי ולחקור, בהמון המון רבדים, בהמון המון ממדים, תחומים שונים, וכחלק מהדבר הזה בסוף, הרי כמו המטרה של כולנו, כל אחד בא לכאן להביא עם איזושהי מתנה. כל אדם שנמצא כרגע כאן בעולם, העולם זקוק לו, וביום שהוא נולד, העולם מבין שהוא לא יכול להתקיים יותר בלי האדם הזה. וכל אחד מאיתנו, כל נשמה, הגיע לכאן עם מתנה לתת לאנושות. והתפקיד שלנו הוא לקלף את כל הקליפות שלנו, לעשות את הניקוי, את העבודה הפנימית כדי להיות צינור נקי, למעבר של אינפורמציה והריפוי וכל מה שצריך בעצם עבור הכלל. ובאנו כולנו להיות בשירות. מדהימה, אני מתה עלייך. אז מכאן, רגע, הלכתי בפלואו, אבל זה מהמם. עם הזמן באמת התחלתי את תחום של הטיפול, אני מהנדסת כימית במקור שלי, משם עזבתי את ההנדסה. באמת מהנדסת כימית, התחלת בתור הנדסה, אוקיי. כן, הסטודנטים שלי עד היום צוחקים שאני עושה להם תרשימי זרימה, מה קורה, מה אחרי מה, ואמרו, אין, זה NLP של הנדסה. איזה קטעי. אז ככה, משם פתחתי חברה להפקת אירועים, משם בטעות, שזה לא בטעות, הגעתי לקורס של התפתחות אישית עם חברה, מה שנקרא בשביל זמן איכות. הגעתי לקורס עם 3 אותיות, שאני לא הבנתי 3 האותיות, מה הן אומרות, ומשם מה שנקרא כל היסטוריה. פתאום התחלתי להבין כל אותם הדברים שחשבתי שלי יש בעיה, שאני לא בסדר, אני לא מבינה משהו. כולם בסדר, כולם חיים טוב, אבל משהו אצלי בפנים לא בסדר. ותמיד העובדות בשטח היו בסדר גמור, אז מה החץ תמיד היה? פנימה. את לא בסדר, אצלי לא בסדר. וכשהגעתי להתפתחות האישית, התחלתי פתאום להבין את כל אותם הדברים שחוויתי, את האי-הבנות שלי, את הדברים שלא לי סגורים, ומה שנקרא משם אני רק צללתי וצללתי. התחלתי עם קורסי ה-NLP בלמידה שלי, משם אמרתי, יש פה משהו עמוק יותר, יש פה חיבור עמוק יותר. נכנסתי גם לעולמות של הטראומה, כי הבנתי שזה אירועים חוצי חיים, אירועים משמעותיים שצריך להבין, כי יש שם איזשהו מנגנונים שקורים בנפש. זה לא מספיק רק להבין את המערכת עצמה, יש שם משהו פנימי יותר, משהו מרובד יותר, שפרוס על כמה ממדים, שבשביל להבין חוויה אנושית אמיתית, אנחנו צריכים להבין גם את הרובד הפיזי, הביטוי, גם הנפשי הרגשי, וגם האנרגטי הרוחני, כי אנחנו ישות שאנחנו מורכבת מכל אותם הממדים. מה שנקרא, משם צללתי יותר ויותר, עד שהגיע באמת וקם בית האור, המרכז הלימודי טיפולי לטראומה וחרדה. בעצם כל מי שיש לו פוסט-טראומה יכול פשוט לבוא למרכז שלך? כן. פוסט-טראומה, טראומה, אם יהיה לנו זמן, אני יכולה גם להסביר על התופעות האלה בצורה מאוד פשוטה, חרדה, דיכאון, אבל ואובדן, התמכרויות קלות. המרכזים שלך במודיעין ובחולון. יש לנו קליניקות טיפוליות בכמה מוקדים בארץ, פרונטליים, אנחנו מטפלים בזום, יש לנו גם מטופלים מחול שאנחנו מטפלים בהם דרך הזום, ויש לנו כמובן את ההכשרות שלנו, שזה בהתאם לאזור בארץ בה נפתחת ההכשרות. בוא נתחיל מהבסיס. כן. מה זה טראומה? איך היא שונה מאירוע רגיל? אז קודם כל, כשאנחנו מדברים על טראומה, כשאנחנו רגע נפרק את זה, ומעבר להבחנה הרשמית של עולם פסיכיאטריה, שזה איזשהו אירוע שהוא מחוץ לטווח היכולות הרגילות של האדם, לחוות את זה, ויש ממש רשימה של מה הם אותם החוויות שנחשבות כטראומה. בסוף זה טראומה, זה אירוע בעצימות רגשית נורא גבוהה, נכון? זה אירוע חזק, זה אירוע עוצמתי. זה לא אירוע סתמי, זה לא אירוע ניטרלי, זה אירוע מאוד מאוד עוצמתי. עכשיו, כמובן שככל שהאירוע הוא מפחיד יותר, כואב יותר, יש פה מעורבות גם של המערכת ההישרדותית שלנו, כנראה יש פה אימה מאוד מאוד גדולה, וזה אירוע, לצורך הדוגמה, תאונת דרכים, היא מאוד שונה מאירוע של פיטורים מהעבודה. שני אירועים הם קשים, נכון? אוקיי.
אבל פה, יש פה בתאונה, יש פה גם סכנה ממשית, כאן גם של החלק ההישרדותי. אז פתאום האירוע הזה, יש לו עוד רבדים, הוא נהיה כבד יותר, גדול יותר. ובעצם האירועים שאנחנו מדברים בחוץ, והמילה טראומה זה אירוע עם עצימות רגשית גבוהה על הפן השלילי. השלילי הכוונה, אין טוב או רע, אלא תגובת פחד. יש תגובת דאגה, פחד, חרדה, אימה, עוצמות, דרגות שונות של פחד. אז אירועים הנורא נורא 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 מפחידים, נורא נורא קשים, נורא נורא עצימים, אנחנו קוראים להם טראומה. אבל רק מכאן אם אנחנו מבינים את זה, את ההגדרה הזאת, אנחנו מבינים שגם אירוע חיובי, עם עצימות רגשית מאוד מאוד גבוהה, קבלת תעודה, סיום הכשרה, סיום איזשהו קורס, הילד עולה לכיתה א', בר מצווה, בת מצווה של הילדים. גם פה יש אירועים עצימות רגשית גבוהה, רק שזה חיובי. ואת שתי הזיכרונות אנחנו זוכרים טוב טוב, כי הזיכרון הוא הופך להיות חי, הוא בעצם מה שנקרא מרופד, עם עצימות רגשית. עכשיו, כשאנחנו מדברים על טראומות על הפן השלילי, חוויה טראומטית היא חוויה עצימה, בדרך כלל החוויות שאנחנו מדברות, סביר להניח שהיה מעורב שם מצבים של פריז, של קיפאון, איזשהו קיפאון הדרגתי, כל אחד והדרך שלו, ובעצם הקיפאון אצל בני אדם זה לא מנגנת הגנה כמו אצל החיות, הקיפאון אצל בני אדם זה אומר שיש כשל במערכת. המערכת יש כרגע איום שהוא מעבר ליכולת הסובייקטיבית שלי, כמרינה, בנקודת זמן הזאת, עכשיו, לחוות את האירוע הזה, להגיב בתגובת הגנה של הגוף, שזה fight or flight, כי זאת ההגנה שלנו, ואז המערכת מקבלת את הבום הזה, את הבומבה הזאת, המפעל הפנימי מנסה עדיין להוציא תגובת הגנה, אבל הוא לא יכול, כי הוא לא מצליח להכיל את האירוע ולהגיב, ואז נוצר כשל במערכת. עכשיו, כל האנרגיה, כל הדבר הזה שקיים, הוא לא מתפרק מעצמו. הוא נכנס פנימה והוא שוקע. ואז כשהוא שוקע, המערכת אומרת, אוקיי, נכנס פה משהו נורא גדול, אנחנו חייבים לנרמל את זה, אנחנו חייבים להוציא את זה, אנחנו חייבים לפרוק את זה. והנפש שלנו מנסה לעשות את העבודה הזאת של הפריקה. רק שאנחנו כאנשים רואים את זה על ידי אותם התסמינים של מה שנקרא PTSD, ש-PTSD זו לא הפרעה, זו תופעה נפשית מסוימת, שבתופעה הזאת, זה הניסיון של הנפש לאבד את אותה הבומבה, את אותו האירוע העצים שאדם חווה. ואז אנחנו באמת רואים זיכרונות חודרניים, פתאום פלשבקים כאלה, שזה יותר לא פלשבקים, זיכרונות חודרניים, מהאירוע, פתאום אני רואה תמונות או חלקים מסוימים, כי מאחורי הקלעים הנפש עובדת, מנסה לפרוק, מנסה לפרוק, ופתאום אנחנו מרגישים עוררות, המערכת דרוכה, המוח לא מבדיל בין דמיון למציאות, וכשהנפש עובדת בשביל לפרוק את האירוע, רץ אצלי במצג הפנימי, אותו האירוע, אותה החוויה, אני מגיבה בכאן ועכשיו, אותו הדבר, אז המערכת שלי כל הזמן בסטרס, כל הזמן דרוכה, זה בעצם אותה החרדה שיכולה להופיע לאנשים שמעולם לא חוו חרדה, זו תגובת פחד של המערכת. תגידי רגע, יכול להיות ששני אנשים נמצאים באותו אירוע, אחד יהיה לו פוסט טראומה והשני לא יהיה לו פוסט טראומה. בוודאי, כי אין משהו שיכול להגדיר מה יכול להיות אירוע טראומטי ומה לא יכול להיות אירוע טראומטי. אבל יש אנשים מסוימים שהם נוטים יותר האירוע הוא סובייקטיבי. ולכן אם עכשיו שני אנשים נמצאים באותה סיטואציה, בסוף מה שמשפיע על יכולת העיבוד וההכלה והתגובה והפריקה של אותו אירוע, זה בסוף החוסן הנפשי והרגשי. ואני אפילו אגיד לך יותר מזה, אם את רואה אדם עם חוסן נפשי ורגשי מאוד מאוד מחוזק, מאוזן, אבל ספציפית עכשיו, ב3 חודשים האחרונים, היה לו איזשהו אירוע משפחתי, הוא חווה איזשהו אובדן מאוד גדול, הוא יותר מרוקן, הוא פחות ממושאב מהרגיל שלו. ועכשיו קורה אותו אירוע שלפני 3 חודשים, הוא היה מה שנקרא אפילו פורק אותו בעצמו, זה אפילו לא היה משתרש פנימה. אבל עכשיו יש שם קושי. עכשיו הוא לא מספיק ממושאב, המערכת שלו אין לה מספיק תעצומות בשביל לאבד בעין את אותו אירוע. אז בום, יש לו צריבה. ואנחנו הרבה פעמים נורא מפחדים מההבחנה הזאת, טראומה ופוסט טראומה, ומדברים על זה בחוץ, והרבה פעמים רק ההבחנה, כשאדם מקבל את ההבחנה, מעבר לכל מה שהוא חווה, והוא חווה. החוויה שהנפש מנסה לאבד את האירוע, ה-PTSD שלנו, זאת חוויה. לחוות אירוע שהוא לא פשוט, זה קשה, זה לא פשוט, להכיל את זה, אני לרגע לא ממעיטה, מהקושי בלהחזיק את הדבר הזה. אבל כשאנחנו לא מבינים ונותנים לנו את אותם ההבחנות, על כל הקושי הזה מתווסף עוד רובד של אימה ופחד. וכשאנחנו מבינים את זה, אנחנו צריכים להבין את המנגנון של הנפש. איך המערכת שלי, שעבור המערכת שאין טוב או רע, יש פה אירוע, יש פה תדר, שכרגע נכנס למערכת, איך אנחנו מחזירים את המערכת לצורתה השלמה.
עכשיו, בנוסף לכל זה, כל אחד מגיע עם התשתית שלו, עם המפה שלו, עם האמונות שלו, את איך שמעבר לאירוע עצמו, איך שהוא מקבל את האירוע הזה, מה הוא חושב על האירוע הזה, איזה מסקנות הוא מסיק על עצמו מהאירוע הזה, איזה מסקנות הוא מסיק על העולם, כתוצאה מאותו אירוע. וכל זה, זה ברמת האינדיבידואל, כי כל אחד מאיתנו גדל בצורה אחרת, המפה הפנימית אחרת, הוא גדל לחינוך, לתרבות שהם שונים ומגוונים. ובסוף, החלק החשוב, אני כן אפילו לפני כך לצופים, בסוף כל אירוע שאנחנו חווים בחיים, אין פה ענישה, אין פה דווקא, אין פה גזירת גורל. כל אירוע שפוקד את החיים שלנו, בין אם הוא מופלא ונעים ומדהים, ובין אם הוא קשה מנשוא, זה אירוע שהוא מדויק לנו. אני לא אומרת שזה נחמד או טוב או נעים או כיף, אבל הוא מדויק לנו למסע ההתפתחות שלנו. כי אנחנו לא יכולים להתפתח דרך הנייר, אנחנו לא יכולים להתפתח שאלוהים בכבודו ובעצמו יגיע ויגיד לנו את כל הדברים המופלאים שיש לנו. זה נחמד יהיה לשמוע, אבל כל עוד אני לא אחווה ואני ארגיש, אני לא אדע. זה כמו אם תקחי אצן, שרוצה עכשיו לרוץ באולימפיאדה, ולוקח את המאמן הכי טוב בעולם, והמאמן יושב איתו ומסביר לו צעד, איך בדיוק ומה לעשות, וגם ברגעים שהוא כמעט מרגיש שהוא הולך ליפול ולוותר, איך משם, מאיפה הוא מוצא את הכוח, וכדי שהוא ירוץ. כל הדעצן לא ירגיש את התחושה הזאת, הלכה למעשה, שהוא עוד שנייה מאבד את זה, את הכוחות, והוא צריך לאגור יש מאין בשביל להמשיך את הריצה, כמו שהמאמן לימד אותו, הוא לא באמת יוכל לקבל את המידע המופלא שהמאמן נתן לו. הוא צריך לחוות את זה בזמן אמת. ולכן הרבה פעמים, מתי אנחנו מגלים את העוצמות שלנו? כשאנחנו מפסיקים להחזיק את התדמית, את מה שצריך, ולפעמים כשיש איזשהו קושי ואנחנו נמצאים בבור, אין לי כוח להחזיק את כל הדבר הזה, ואז מה מתגלה? הרצון הפנימי, מי שאני, ואולי חמלה, ואולי אפילו חיבוק פנימי, ואולי לראות את עצמי במקום אחר, ואולי לשאול את עצמי את השאלה, אוקיי, איך אני אוכל לעזור לעצמי? כי הבן אדם הכי חשוב שישנו בחיים זה קודם כל אנחנו. אז אנחנו קודם כל צריכים לדעת ולהבין, רגע לתקשר עם עצמנו. ודווקא בתאומות, אנחנו מגלים את עצמנו. את המקום הפנימי בלי המסכות, בלי התניות, בלי הדברים, כי אין לנו גם כוח להחזיק את זה. מגלים את מי שאנחנו. תגידי, יש כמה סוגי טראומות, נכון? נכון. לא רק מי שהיה ב7 לאוקטובר וראה את הזוועות, חווה טראומה. יכול להיות שיש גם מעגל חיצוני, נכון? נכון. אני שמעתי שכאילו, אני הבנתי, למדנו, שגם נגיד מי שנחשף לטלגרם יש לו טראומות. כן. אז איך בן אדם יודע שהוא פוסט-טראומטי? מדהים. אז קודם כל, אנחנו מבינים שזה לא הפרעה, זה לא בעיה, זאת מערכת. זאת מערכת שלנו אנושית שעובדת בצורה כזאת, שיש לה תסמינים מסוימים, מאפיינים מסוימים, וכן יש סוגים שונים של טראומה. יש קודם כל טראומה חד פעמית שאדם חווה, וזה לא בהכרח קשור לאירועים שהיו במדינה, עצם זה שאנחנו כולנו מחזיקים את התדר, יכול להיות שמישהו חווה בעולם האישי שלו, מה שנקרא תאונת דרכים, לא עלינו, אבל משהו אישי שלו לא קשור למה שקרה בשביעי. אבל הוא מושפע ממה שקרה בשביעי, כי אנחנו כולנו מעדדים את התדר הזה החוצה. אז קודם כל יש השפעה, אנחנו כולנו מושפעים אחד מהשני. עכשיו, מבחינת סוגים שהטראומה זה יכול להיות אירוע חד פעמי, כמו לדוגמת תאונה, זה יכול להיות אירוע מתמשך, בעצם כמו למשל הלחימה שהייתה, שזה כל פעם חזרה מחדש, וצריבה מחודשת ושוב ושוב ושוב, שזה מה שנקרא טראומה מורכבת, שאני אוהבת נורא לדייק, שהיא מרוכבת. היא מרוכבת ממספר אירועים, שאנחנו בסוף מטפלים בכל אחד וכמקשה אחת, אבל היא לא מורכבת מבחינת מורכבת או קשה לטיפול, היא מרוכבת. ויש לנו גם טראומה בעצם שהיא משנית. טראומה משנית זה שאני צופה באדם אחר, או לצורך הדוגמה שלצערנו יש לנו דוגמה במדינת ישראל, הצפייה בסרטונים. המוח לא מבדיל בין דמיון למציאות. ואז כי אם אנחנו לא במודעות, המוח זולג לרגע ממקום של אולי אמפתיה יתרה ואפילו הזדהות, זאת לראות איך זה הרגיש כדי להבין את הצד השני, שזאת טעות. ברגע שאנחנו חווים את זה על עצמנו, מבחינת המערכת שלנו כסיסטם, יש צריבה. יש צריבה בתוך המערכת, גם אם אני לא חוויתי את זה הלכה למעשה. אולי טיפה עומק זה קצת שונה, אבל עדיין יש צריבה שמתרחשת. ויש איזושהי דעה רווחת, במיוחד בתחילת המלחמה, היה שהרבה אנשים רצו להביע את הסולידריות שלהם לכל מה שקרה, ולמשפחות, ולכל מה שרצו, ואמרו, אנחנו רוצים לראות ולחוות את זה כדי להבין את מה שהם חווים. בתחילת המלחמה גם אני חטאתי בזה, כי רציתי להבין מול מה אני עומדת, עכשיו עם כל הגל שהולך להגיע. ומה שנקרא, צפיתי בסרטונים, מתוך אותה הבנה, אני כמובן מאוד בפוקוס, לא להיות בהזדהות, לא לחוות את זה עצמי, אבל עדיין, מה שנקרא,
צפיתי. ואחר כך ליום וחצי הייתי מושבתת. אז מה שקרה בעצם, שאני רציתי להבין יותר טוב את המטופלים שתכף הולכים להגיע למרכז, אני צפיתי בזה, הנפש שלי עדינה, אני לא חוויתי את זה, כי אם הייתי צריכה לחוות את זה, או משהו דומה לזה, הייתי חובה, מתוך השיעור שלי, ההתמודדות שלי, או כל דבר שאלוהים יודע שזה הדבר הנכון בשבילי, אבל אני לא חוויתי את זה. אז אני לא צריכה גם לנסות ולחוות. לא תמיד בטיפול אנחנו צריכים לדעת בדיוק ולהרגיש, אני בטיפול צריכה להיות מקצועית ולהבין מה הסימפטומים, מה המאפיינים, מה קיים על פני השטח, איך אני יכולה לתת את המזור הראשוני, איך אני יכולה לתת את הפלסטר הראשוני, מה אני יכולה לעשות בשביל להקל בצורה אינדיבידואלית על המטופל. ושם המטופלים שלי איבדו אותי ליום וחצי. כי אני הייתי צריכה את הנפש של לשקם אחרי בעצם כל מה שראיתי. ואז אנחנו כולנו, רובנו, צופינו בכל אותם הסרטונים, אבל מה שחשוב באמת באמת לדעת, זה וסרטונים אחרים או כל תחום שהוא, אנחנו לא חייבים לצפות, ותשמרו על העיניים שלכם ועל הנפש שלכם, כי הנפש שלכם מאוד מאוד עדינה. ואם יש משהו שזה כחלק מהשיעור ומהדרך שלכם הספציפית, איכשהו בצורה כזאת או אחרת, אתם ממש, מה שנקרא to face it. כל עוד זה לא, אנחנו לא רוצים להיכנס לשם. יש לך סיפור על מישהו שחווה פוסט-טראומה והצליח לצאת ממנה? בטח. כאילו גם הסיפורים הקשים? כן. מותר לך להגיד? ספר, בעילום שם? כן, כמובן בעילום שם, ואני אשנה גם ככה את הפרטים. זה אדם מאוד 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 יקר לליבי. הוא היה בנובה, וככה אני לא אוהבת מאוד לפרט את הסיפור, באמת בשביל לשמור על הפרטיות של המטופל, וככה זה היה בחודש, אני זוכרת, זה היה נובמבר, הוא הגיע בנובמבר 23, וככה היה הרבה מאוד בחודשיים הראשונים בלגן, וכולם חיפשו טיפולים ואנשים והורים ומלא, אתה יודעת, היה פשוט בלגן אחד, כולנו, כל אחד ניסה לתפוס כמה שיותר, וגם מהמרכז ועם הצוותים, היינו יוצאים ומתנדבים, והיה בלגן נורא נורא גדול, ובאמת קרובת משפחה שבעצם אותו מטופל יצרה איתי קשר, שמענובה והסבירה שהוא ניסה גם עם טיפולים פסיכולוגיים, והייתה שם איזושהי בעיה, והוא ככה צריך עזרה ומסוגר, ואפילו לא מוכן לשמוע יותר על טיפול, כי אז הטיפול בישורת הראשונה הוא לא היה מדויק, והיה שם הרבה צריבה של טראומה על טראומה, פתיחה לא מבוקרת של האירוע, מבלי לתת את המענה הראשוני של הפלסטרים, של ה-SOS, וגם מדינת ישראל לא ידעה טראומה קולקטיבית, טריה, פעילה, בעוצמות כאלה נכון. ובנגזרות כאלה. ובעצם הוא הגיע, וזה היה חלק ככה שאני אמרתי, היו מטופלים מסוימים שגם טיפלנו בהתנדבות, תקופה ארוכה, צוות של המרכז, וזה ככה אחד הפרח שלי, אם הוא ישמע את זה מתישהו. נער מקסים שהוא חווה בעצם את כל האירוע, את הניסיון בריחה, את החילוץ, באמת יצא בנס, ילד עם נשמה גדולה, שהיה בשלבים מסוימים יכל לעזוב עוד לפני, אבל הוא נשאר בכל מקרה לעזור, הוא לא ראה את זה תקופה מאוד מאוד ארוכה. היו שם רגשת האשמת ניצולים, ורגשות אשמה מאוד מאוד גדולים, מעבר למאפיינים של הטראומה והפוסט-טראומה עצמו, שהנפש מאבדת בעין את התהליכים, שהיו התקפי חרדה, ואי יכולת לישון בלילות, ומחשבות, ותחושות שעולות, והתפרצויות זעם, ושינויים בקוגניציה, מה שנקרא by the book. באמת, בשלב הראשוני טיפלנו בסימפטומים הראשונים, בדיוק כמו שאנחנו עובדים עם טראומה טריה, ולאט לאט להתחיל רגע לקלף את השכבות, מצד מתי אנחנו יכולים לגעת באירוע עצמו, מתי שאנחנו צריכים לעשות עוד, לחזור לאחורה, לנקות את הדברים מהתשתית שהם מתבססים, אני דופקת על השולחן, מתבססים, ולחזור חזרה, ובעצם זה גם הטיפול שאנחנו עושים, אין סיסטם, כי כל נפש זה עולם ומלואו, ואנחנו יכולים להבין מתי לגעת בזה, לחזור אחורה, לשים עוד, לחזור עוד הפעם לפה, לעשות את העבודה, לחזור, עד שבסוף מה שנקרא, כמו ניסיון לפסח, נכון? אנחנו מוציאים פה את המגירה, מנקים את זה, איכשהו בסוף כל הבלגן הזה שקיים, הופך להיות לנקי. בדיוק מה שאנחנו עושים בטיפול, אנחנו צריכים לדעת איזה מגירה לפתוח, איזה מגירה לנקות קודם, מה דחוף יותר, מה חשוב יותר, בסוף גם הסדר הכרונולוגי, מה נתמך במה. וככה אחרי דרך והתמודדות שלו ועבודה שלו, אז היום זה נורא נורא מרגש לראות אותו מגשים את עצמו. והוא ככה חיפש גם אחריה כבר הריפוי, באמת התחיל לשאול את השאלה, הייעוד שלו, הדרך שלו, והוא
הולך לעבוד עם אנשים, והולך להביא כל כך הרבה, הוא כבר מביא כל כך הרבה אור לעולם, והולך להביא עוד יותר אור לעולם, ואני גאה בו. וכל התסמינים נעלמו, הכל נעלם. הוא חי את חייו, ולפחות מפעם האחרונה שדיברנו, הוא מאושר, מחוייך, בהודיה על החיים, נמצא בהתפתחות אישית, ממשיך. אנחנו הרי בסוף האירועים שפקדו את עם ישראל, הם אני פקדו פשוט כדי מכירה כל כך לקרב. הרבה אנשים שהם כאילו משלימים עם המצב. כי הם זה אנשים, מה שאנחנו רואים. אנשים שהם עבדו, אנשים שהם היו מלא, לא אחד או שתיים, כאילו אני מכירה, אני גם לא אגיד מפאת לשמור עליהם, אבל אנשים שבאמת, אני לא יודעת אם הם התייאשו, אבל את רואה שהם פשוט כאילו זהו, הם לא, חוסר תפקוד. אני מבינה כי יש פה עניין גם, הבירוקרטיה היא נורא נורא קשה. עכשיו, קודם כל, בואי, הם חוו משהו מטורף, הם שאנחנו חוו מאוד מטורף, משהו מטורף. אבל העניין הוא זה הגישה בטיפול. גם עכשיו כשאנחנו ב5 שנים האחרונות נמצאים ממש בקפיצה אקספוננציאלית מבחינת הרוח, ופתאום ההתעוררות הרוחנית, וגם היכולת לגעת ברבדים יותר עמוקים, וכולם רצים, נוהרים לעולם של הרוח, כי אם בסוף הכל מגיע משם, אז בואו נטפל שם, הכל יעדד לפה, ואני ארגיש טוב. אבל הדוגמה המאוד מאוד טובה שאני תמיד נותנת, תחשבי על זה שעכשיו הבית שלי, יש לי בלגן. בלגן, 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 בלגן. ואני מחליטה שאני רוצה שידה חדשה הביתה. קומודה יפה כזאת בסלון. הולכת לאיקאה, מביאה אותה הביתה. האם היא עושה את התפקיד שלה? לא, הבית מבולגן, לא רואים אותה בכלל מרוב בלגן, אין לי את המפתח אפילו למצוא את הכלים בשביל להרכיב אותה, היא עומדת שם והיא מוסיפה לי על הבלגן, קומודה חדשה, שהשקעתי ממיטב כספי, אבל היא לא משמשת את הייעוד שלה, היא עומדת, היא יוצרת לי עוד יותר בלגן. כשאני נכנסת לשם, לעולם הגבוה יותר, לעולם הרוח, מבלי לנקות את הבית, כל ידיעה, כל הבנה, כל תקשור, כל דבר שירד, זה יוסיף בלגן על הבית. מה זה אומר לנקות הבית? יפה. אבל אנחנו באנו לכאן, אם צריכים עכשיו להיות ברמת הרוח, רמת האינפורמציה כנשמה, היינו במקום שהיינו צריכים להיות. אבל ירדנו לכאן, לעולם הארצי והגשמי, לעשות כאן את העבודה. בעולם הגשמי, בשביל לחיות בתוכו, יש לנו את הנפש הבהמית, החייתית שלנו. ולנפש החייתית והבהמית נצרבות כל החוויות שלנו מהילדות, שזה המפה הפנימית. שפה של ה-NLP. האופן שבו חוויתי את החוויות, האמונות שנצרבו, האירועים שחוויתי, שהם בעצם עושים לי את אותו הבסיס בעצם של הסיפור של האני. אבל גם הצרבות האלה הם בהתאם כמובן לנשמה שהגעתי, למי שאני עוד, מבעוד מועד מה שנקרא, כי גם אם אני נגדל באותו הבית, עדיין יש שם את מרינה ויש שם את רויטל, כי לכל אחד יש את הנשמה שלו, אוקיי? ואז בסוף אם חוויתי כאן איזושהי חוויה בגיל 5, בגיל 12, בגיל 20, בגיל 30, חוויה שהשפיעה עליי. מה זה חוויה שהשפיעה? שעוררה אותי רגשית. אם היא עוררה אותי רגשית, סימן שהיא משמעותית למסע ההתפתחות שלי, כי אם זה לא היה רלוונטי אליי, אז אני לא הייתי מתרגשת מזה. אבל היא ריגשה אותי, בין אם זה בצורה חיובית, בין אם זה בצורה שלילית. אבל היא השפיעה עליי איכשהו. ואז החוויה הזאת, יש משמעות למה היא הגיעה. הבריאה מדברת איתנו דרך אירועים. זה אומר שאני לא יכולה לשים את זה במגרה ולהגיד זה עבר, מה זה משנה, מה קרה כשהייתי בת 5, זה לא רלוונטי. אם נצרבה לי צריבה או אמונה מסוימת בגיל 5, והיא נצרבה כל עוד לא ניקיתי אותה, היא נשארה. ואז אני גדלה, ואני מתפתחת, ואני מגיעה לגילאים 20, 30, 40 ו-50. אבל בסוף יש את אותה אמונה שרק מתפתחת ורוקמת עור וגידים. אני לא יכולה להתעלם מזה. אז כשאנחנו מדברים בעצם בתוך הבית, זה לעשות עבודה, והדרך הטובה ביותר, כי אני חושבת טיפול בבן אדם, אין שיטה. אני נורא קשה לי מילה שיטה, וגם אני לא יכולה להיות גם שיטה לשום בן אדם, כי בסוף אותם הרעיונות מאיפה הגיעו. הכל מגיע מלמעלה, הכל מגיע ממקור אחד. אנחנו גם כולנו ביחד, אנחנו כולנו מחוברים. אנחנו כולנו מתקשרים אחד עם השני, והמטרה שלנו זה באחדות להביא את העם שלנו, ובאמת להיות אור לגויים, לא ממקום של התנסות, ממקום של אחריות. עם אור גדול, מגיעה אחריות מאוד מאוד גדולה. היכולת שלנו להבין, להביא ריפוי, לעזור, לתת, להיות, חתיכת אחריות ששמו עלינו. לא יודעת אם אנחנו חוזרים לתקופה ההיא, היינו אומרים סבבה, אבל סתם, בטח שהיינו אומרים. אז זה הדבר זאת אומרת שאת לא ראשון. ממליצה על שיטה מסוימת? את אומרת, אז קודם כל מבחינת השיטה, אני חושבת, וזה גם האופן שבו אנחנו עובדים במרכז, וזאת הייתה גם התעקשות שלי במהלך השנים, אני הייתי חייבת להבין. אני רוצה להבין את המנגנונים. ברגע שאנחנו מבינים את הבריאה הזאת שנקראת בן אדם, נפש של בן אדם, ממה היא מרוכבת,
כי היא מורכבת גם מהתדר הקולקטיבי שאנחנו מרגישים, גם מהנפש הבהמית החייתית הארצית, החוויות שחוויתי כאן, וגם בעצם החלק שלנו של הסלף שמקושר לנשמה האנושית, שעושה אותי למרינה ואותך לרויטל. וכל הדבר המשותף הזה, השלישייה הזאת, היא בסוף יוצרת את האני הזה, שיושבת כאן עכשיו ויכולה להגיד משהו ברמה הסובייקטיבית בנקודה של כאן ועכשיו. וברגע שאנחנו מבינים את המנגנון, את איך המערכת שלנו בנויה, אנחנו יכולים לזהות מה קיים איפה, מה מופיע, במה קודם כדאי לטפל, מה עדיף, איך בסוף, מהרגע שיש את ההבנה, איך אנחנו יכולים להביא את האדם לריפוי כמה שיותר מהר. ואם נחזור לתחילת הדבר הזה, כמו שאת אמרת שהיום, בגלל שאנשים קופצים לעולם של הרוח ולא מבינים את המערכת, והשיעור שלנו הוא בתוך המערכת הארצית, אנחנו לא יכולים להתעלם מהנפש הבהמית. בסופו של דבר אנחנו חייבים להגיע למקום שאנחנו מחוברים, וכמו לאלף עכשיו, אז יש לי כלב שאני מאוד אוהבת אותו, והוא כמו הילד שלי, אבל הוא מאולף, והוא הולך איתי, והוא הולך ביחד איתי, וכשצריך הגנה ויהיה תוקף, הוא יתקוף גם מבלי שאני אגיד ואני אחזיק אותו. אבל הוא מתקשר איתי. זה החלק שאנחנו רוצים לתקשר עם הנפש החייתית שלנו, ובסוף להתחבר למהות של מי שאנחנו. והאמרה, נראה לי הלכתי רגע קצת לצדדים, אבל האמרה באמת שצריך לחיות עם זה, ללמוד לחיות עם זה, לא, ממש לא. אם יש לנו חוויה שניתנה חוויה, בראש ובראשונה היא ניתנה לנו כי אנחנו יכולים לחוות אותה. כי אם לא היינו יכולים לחוות אותה, להגיע לריפוי ממנה, וגם בסוף לתת מזה משהו לאנושות, היא לא הייתה מגיעה לבית שלנו, היא הייתה מגיעה. אלה המתנות של בסוף של הבריאה, הבורא, כל אחד באמונה שלו, שלהוביל אותנו בדרך. זה מאוד יפה ההסתכלות שלך. את בעצם אומרת שכל החוויות שקרו לנו שהיינו קטנים, הם אלה שבעצם מגדלים אותנו? הם בעצם שהופכים אותנו להיות מי שאנחנו? הם אלה, כמו את מכירה את המשחק הזה שפעם היה, בתקופה של פעם עם הכדור, ואז אתה צריך להיכנס לאיזשהו, כן. ככה, ויש כמו קלפות כאלה שאנחנו מכוונים את הכדור. כן. זה הקלפות. ולפעמים זה סתירות, ממש סתירות, כמו נגיד סאפ. ממש. אבל, והחיים, בעצם האירועים, זה אותם הקלפות, הם נותנים לנו סתירות, אבל בשביל להראות, לא לפה, לכי לפה. עכשיו קורה לך אירוע בגיל 10, עכשיו את תתכנסי לתוך עצמך, את תתחילי לחשוב, את לא תלכי לכיוון הזה, תבחרי בכיוון הזה, מדהים. זאת הדרך שלך בסוף להגיע לריפוי. מרינה, איפה זה נעצר? בן אדם יכול כל החיים להתעסק בעבר שלו, וואי, בגיל 10 אבא שלי אמר לי ככה, בגיל 5 קרה לי ככה, איפה זה נעצר? שאלה מדהימה. איפה אני אומרת, רגע, שנייה חבי, סיימתי את העבר, עכשיו בוא נסתכל קדימה. אנחנו כל הזמן בעצם מסתכלים. את אומרת לי, בוא ננקה את עצמנו מהעבר. לנקות את מה שבעצם מעיב או מעפיל או מערפל את האור הגדול שכל אחד מאיתנו בא להאיר, בכאן ועכשיו. אני לא יכולה להסתכל על העתיד, אני גם לא יכולה לחוות עכשיו את ההווה, אם יש לי בעצם החוויות שלי, שאני לא ניקיתי אותם, הזיכרונות העצימים, האמונות, הערכים המסוימים שצרובים במערכת, כי המוח שלי מכניקה. לא אם למישהו זה עובד בצורה מסוימת או לא, יש לנו מכניקה פשוטה של המוח שלנו. קורה פה אירוע, וזה החלק החייתי של המוח שלנו, קורה פה אירוע, הוא אומר, רגע, למה שאני אאבד אותו מחדש, יאבחן, אנסה להבין, זה מבזבז המון אנרגיה. אני הולך רגע אחורה, מחפש אצלי בארכיון, הנה חוויתי משהו דומה בגיל 6, בגיל 12, בגיל 15, והקשה לוקח את הדיסק, את הקלטת, שם בתוך ההרצה, ואני בבק אופיס שלי, בלא מודע, מריצה את אותו אירוע מגיל 12 או מגיל 10, מה שאמרתי. ואם עכשיו יש לי אמונה, כזאת או אחרת, על העולם, אני מאמינה שהעולם הוא מקום אכזר, או אני מאמינה שצריך לעבוד מאוד מאוד קשה בשביל להצליח, או אני לא מאמינה שבכלל אני מסוגלת, או יש לי ערך לתת לעולם. אז כל העולם שלי, הבריאה שלי, שאני בוראת אותה, היא תיווצר ותיבנה סביב כל אותם הדברים. אז אני לא אוכל, מה שנקרא, לא להתעסק בעבר, כי הוא מה שכל רגע בורא לי את המציאות שלי. אבל השאלה שלך היא גם מאוד מאוד יפה, ונכון, כל החיים, אם עכשיו אני מתחילה טיפול בגיל 30. 30 שנה זה חתיכת דרך, ועוד נשים, אנחנו אוהבות לדבר, יש הרבה חוויות, הרבה הכללה, אבל זה היה בצחוק, לכולנו יש חוויות. יש קודם כל, וככה אנחנו עובדים במרכז, קודם כל יש את המסה הראשונה, תחשבי שרוב האנשים, הם לא הגיעו לטיפול, הם לא יודעים מה זה לעבוד על התשתית או על העבר, כרגע אין עיבוד. האופן שבו אנחנו עובדים, יש לנו דרך שאנחנו קודם כל פותחים את המפה, אנחנו מזקקים את האירועים הבאמת עצמית, בומבות, אנחנו מבינים את הדברים שהם חד משמעית, חייב בראש ובראשונה לנקות, בשלב הראשוני. וזה בעצם
השלב הראשון שלנו בטיפול. משם, כבר כל אחד עם המטרה שלו, יש כאלה שזה מספיק, זה בדיוק הזמן שצריך, יש כאלה שצריכים עוד כמה טיפולים, בשביל להמשיך ולהתפתח אחרי הניקוי בעצם של התשתית, ומשם אנחנו ממשיכים. והעניין הוא שאני לא באה לנפש שלי, ופשוט נוברת בלי הפסקה, אוקיי, מה עוד היה לי? מה עוד היה לי עם אבא שלי? מה עוד היה לי עם אמא שלי? מה עוד היה לי עם גן? לא. יש את הישורת הראשונה שאנחנו בטיפול, והמטפלת יודעת איך לזקק, להבין את מה שקודם כל חייב לנקות. ואז, מה שצריך לגעת במעבר, הוא יופיע בחיים שלי. זורים עכשיו, אני בטוב, עברתי טיפול, ואני בתקופה מאוד מאוד טובה, ועכשיו קורה איזשהו אירוע במציאות שלי, שמתרגט אותי, יש לי תחושה לא נעימה, או משהו עולה לי. אני אומרת, אוקיי, יש פה אדווה שצריך לנקות. ובנקודה הזאת, אני חוזרת לטיפול, ואני אומרת למטפלת שלי, עלתה לי משהו, בוא נבדוק למה זה מתקשר, ואז, מה שנקרא, אנחנו עושים בעצם את אותו השימור. אחרי המסה הגדולה, הניקוי הראשוני, חוזרים, מה שנקרא, לטאצ'יפים, בהתאם למה שעולה. עכשיו שזה עולה, זה לא עולה עכשיו עוד חצי שנה של טיפול. עולה זה מפגש, לפחות אצלנו, מפגש 2, 3, הנה עכשיו כשאנחנו לפני שבועות, הייתה התעוררות מאוד מאוד גדולה, והרבה מהטופלים הפרטניים שלי, שלחו לי הודעות וידעתי שיש כבר עוררות. אז אנחנו נפגשנו למפגש 2. למה אבל? מה השבועות עשה בטריגר? קודם כל, אנחנו בכללי ב-26 בתדר מאוד גבוה. נכון. אנחנו כולנו מרגישים את זה. קודם כל, מה-7 משהו מתחיל להשתנות, אנחנו כולנו מרגישים אחרת, גם את עצמנו, גם את העם שלנו. 26 מביא איתו תדר של ניקיון מאוד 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 חזק. מה שנקרא זה גל. אתה יכול לבחור להגיד, לא בא לי לעלות עליו, אבל אתה על הגל, תרצה או לא תרצה. אז אנשים שלא נמצאים בהתפתחות אישית, זה לא אומר שהם לא חווים את כל העצימויות האלה. פתאום את הדברים שאנחנו לא יכולים רגע להכיל את העולם, פתאום כבד לנו, קשה לנו, אבל איך זה יכול להיות? פעם יכולתי להכיל את כל הדבר הזה, והייתי בסדר, אבל היום משהו לא מתאפשר. זה כי היום יש צורך קולקטיבי, קודם כל לכולם לנקות. אלוהים אומר, בואו ילדים שלי, בואו, תתנקו, אנחנו רוצים לנקות מספיק, עבדנו, במדבר, עשינו דברים. עכשיו, המקום שלנו להעיר, לתת את האור, גם השביעי בסוף. היה שם תדר מאוד מאוד חזק, שהיה חייב לקרות משהו כדי לקרב את העם, כי היינו רגע לפני קרע בעם. ובכל פעם, בהיסטוריה, אם אנחנו נסתכל, בכל פעם שעם ישראל, רגע לפני איזשהו קרע או מלחמת אחים, משהו קורה, משהו קשה, משהו שבסוף מאגד אותנו, ושימי לב גם עכשיו הקריאות בעם שלנו, לאחדות, ופתאום כמה חזרה, ולאמונה, ומחפשים את הדרך, ואני עומדת מהצד, ואני מוקסמת, כי אני ממש רואה את כמו, פק, פתאום כאילו, פתאום כולם, זה מה שנקרא נפתח, אצל כולם, ואנחנו באמת מתקרבים למקור ולמי שאנחנו. יש לי שאלה אלייך, ממרום גילך, אני לא יודעת כמה את, אבל מרום גילך, מרום ניסיונך, את אמרת לי, התחלנו עם זה שאמרת לי שאת חווית, ואת מעצמך, את פשוט היית צריכה, כאילו, לא תכננת את זה, פשוט העולם הביא אותך, החוויות הביאו אותך למה שאת. אז סיימת לנקות או שתמיד צף? גם אחרי שאת מנהלת מרכזים, ואת כבר יודעת, והכל עדיין יש לנקות לפעמים מדי פעם, או שזה נגמר? זו שאלה כל כך חשובה, ובאמת, אני אומרת את זה לא. יש לי את הזכות היום, להגיד תודה לעצמי ולא, על כל הדרך, כי אני כעסתי עליו, אני רבתי איתו הרבה, אני התנגדתי הרבה, אני לא הסכמתי עם כל הדברים שהיו. בכיתי על זה, הרגשתי שזה לא פייר, אמרתי אני רוצה לצאת, אני רוצה לסיים את מה שנקרא, את הציר זמן נוכחי, אני רוצה לאבא, מחדש, אני לא בשבילי, טעות. וזה היה ממש שנים זאת הייתה הרבה פעמים התקשורת איתו, אבל אני יכולה להגיד שבמקומות שבאמת הייתי על סף להרים ידיים, לא רגע אין לי כוח ועייפה, אמיתי רגע של כאילו פנימי, שזה רציני, מה שנקרא, שאני עוד רגע מרימה ידיים, ותמיד נתן משהו. ולאט לאט, עם יותר ויותר ניקויים, התחלתי להבין ולראות את הדברים שהם בצורה אחרת. אז ספציפית, אם אני לא הולכת חור ואני עונה על השאלה הזאת, האם יש עיבודים שמופיעים? חד משמעית, שאחרי סיום העבודה על התשתית, יש לנו רובד נוסף להתחיל ולנקות, מה שנקרא לבית המסודר שלנו, שגם לא חייב להיות פסח, אבל מסודר. אני מתחילה לדעת עוד אינפורמציה, וזה גורם לי עוד יותר להתפתח, ואני מגלה עוד רבדים בעצמי, וכבר על הרובד בעצם הרוחני. וגם כשעולים אירועים, בין אם זה פתאום עכשיו עולה עוד משהו, יכול להיות מהציר זמן נוכחי, אוקיי? מהתשתית, מהחוויה שחווינו שעשיתי המון ניקויים, ועדיין פתאום משהו יכול לעלות, ואני אומרת, יא אללה,
איזו בריאה מגניבה ומטורפת אנחנו, אני לא מאמינה שיש עוד, כאילו אין לזה סוף. אבל זה לא כל יום עולה. זה עולה כשזה נכון, זה עולה כשהנקודה הזאת היא גם מורידה משהו מהרובד הרוחני, ובסוף משם יורד איזשהו עיבוד, אבל משם אני עולה מדרגה. אז כל עיבוד עכשיו שקורה, אני מתרגשת. זהו, את באורות. אני מתרגשת, לפעמים אני מיואשת, ולפעמים אני אומרת שאין לי כוח, אבל היום כבר, אחרי העבודה הזאת, אני מזכירה, אוקיי, תמיד הכי חשוך לפני עלות השחר. והאירוע הזה הגיע, עכשיו הניסיון הזה הגיע, העיבוד הזה הגיע, בשביל לתת משהו. ואני בדרך שלי, מבחינתי, כל מה שאני חובה ועוברת, בסוף זה בשביל שאני אוכל להנגיש את זה לאחרים. אז מבחינתי עכשיו שאני חובה אירוע, זו זכות בשביל לחוות את זה, כי אני יודעת שאני אוכל להנגיש אחר כך משם משהו החוצה. מה שנקרא, קיבלתי את זה כבר. אבל זה מגיע, אבל זה אחרת, כי כבר יש לכם כלים. אז כל עיבוד שמגיע, גם אם זה אפילו בשלב הראשוני שאנחנו מדברים על הנפש בעצם הבהמית והחוויות שחווינו כאן, אתם עדיין מכל טיפול ומכל ריפוי ומסע, אתם מתעצמים והארגז הכלים שלכם גדל. עכשיו, אני עולה על הר, ככל שאני מתקדמת יותר, זה קשה יותר, אבל יש גם יותר שרירים, יש גם יותר כלים, יש גם יותר עזרים, אז פתאום אני כבר מתרגשת יותר לעלות, כי אני עוד שנייה מגיעה לפסגה, יש הרבה פסגות, כן? אבל זה כבר מתחיל להיות מרגש, וזה לא כזה קשה ומפיל, כמו בשלבים הראשונים. בהתחלה, כשאני התחלתי לפני 7 שנים את הדרך שלי, הייתי בקרשים, אמא שלי הייתה כל הזמן חוזרת על המשפט, אני לא מבינה מה זה הטיפולים האלה, אני לא רואה שנהיה לך יותר טוב, אני לא מבינה למה את עושה את זה לעצמך, זה רק נראה שזה יותר ויותר ויותר גרוע, אבל למה את עושה את זה? והיא צדקה, והיא צדקה, כי זה באמת בחוץ היה נראה שזה יותר גרוע, אבל בפנים אמרתי, אין סיכוי, שאני לא מבינה מה זה, שאני לא מוצאת איזושהי דרך לרפא ולנקות, אין סיכוי שבאתי לחיות את החיים האלה עם העול הזה, עם הכובד הזה, עם העצב הזה, עם כל הקהות הזאת שקיימת. לא, אנחנו באנו למשהו אחר. ולקח לי הרבה זמן להגיע. אבל החדשות הטובות, אני התחלתי כשהתדר הקולקטיבי עדיין היה מה שנקרא יותר רדוד. היום אנשים שעוברים תהליכים, עוברים במהירות אחרת, וזה מרגש לראות גם את זה, כי המוכנות שלנו היא אחרת. אז אני רוצה שנעבור עוד נושא אחד, חשוב לי שנדבר גם על חרדות, אז תגידי איזה משפט על טראומה, משפט סיום שיש לך להגיד לצופים. טראומה זה לא גזרת גורל, וטראומה זה לא משהו שאנחנו צריכים ללמוד לחיות עם זה. טראומה בסופו של דבר מביאה לריפוי ולעוצמות נורא גדולות. אנחנו רוצים להבין, לדעת מה קיים שם, לתת את המענה למערכת שלנו, לרגש שלנו, לתחושות שלנו, בצורה שאנחנו צריכים, ומשם להגיע לאותו הריפוי, לחוות את המסע הזה, ובסוף להגשים את מה שבאנו לעשות כאן בעולם הזה, כי כל אחד הגיע מתנה, והעולם זקוק למתנה שלכם. יופי, מהממת. עכשיו אני רוצה שנדבר כמה דקות על חרדות, כי באמת גם כולנו בחרדות. הלכתי לא מזמן למספרה, והיא סיפרה לי הספרית שכולם או נשירה או שיער לבן, כל הנשים. אז אני רוצה שנייה שנדבר על זה, שתסבירי לנו רגע, מה ההבדל בין חרדה רגילה, שנראה לי לכולם יש חרדה מהצליל של הפיקוד העורף או משהו כזה, לבין חרדה שדורשת טיפול. אוקיי, אנחנו מדברים בעצם על GAD, שזה חרדה כללית שאני פשוט בלחץ גדול, לבין התקפי חרדה. שבהתקפי חרדה המערכת כבר מעורערת, ואנחנו חייבים כבר לתת לזה מה שנקרא מזור וטיפול, כי אחרת היא ממשיכה להגיב במטרה להגן עלינו, אבל היא מרוקנת את עצמה. וככל שהיא מרוקנת את עצמה היא רגישה יותר, אז היא תגיב יותר, ואז זה בעצם אנחנו מתחילים של גלגל של ריקון אנרגטי שממשיך בעצם לקרות. עכשיו, מה זה בעצם חרדה? חרדה זאת התגובת פחד של המערכת, פשוט במינון שונה. לדוגמה, כשאני עכשיו רואה כלב שבא לתקוף אותי, המערכת שאוטומטית מזהה איום, נכון? היא אומרת למפעל הפנימי, חבר'ה, להיכנס למצב חירום, בשביל מה? בשביל לעזור למרינה לשרוד על ידי תגובת fight or flight, בשביל להגיב או לברוח או להילחם. בשביל שאני אוכל להוציא לפועל את התגובה הזאת של ההגנה שיש fight or flight, המפעל הפנימי, תחשבי כמו במפעלים, יש צ'קלקה אדומה, שאומרת מצב חירום, המוח השמאלי שלנו, שזה המהנדס, מתחיל לעבוד בהיפר, מפעיל את מערכת החירום, סיירת החירום, שזה המערכת הסימפתטית, שתחשבי כמו עובדים במפעל שרצים, שהם יודעים בחירום מה לעשות, צריכים להכניס יותר חמצן,
כי חמצן משתתף בנשימה התאית, שבסופה מיוצרת גם האנרגיה, מיוצר מטבע אנרגיה של התא, ה-ATP. אנחנו צריכים שהלב יעבוד יותר חזק, יפמפם את מחזור הדם, בעצם כדי שהדם והאנרגיה יגיעו לכל האיברים הנחוצים להישרדות, שיגיע לי לידיים, לרגליים, כדי שאני אוכל להילחם או לברוח. יש אזורים כמו למשל מערכת העיכול, ששם היא לא קריטית לי כרגע להישרדות, אז אנחנו נקטין את הספקת הדם לאזור הזה, ובעצם כיוצא מזה. כל מיני פעולות שהגוף זה מפעל שהוא מתחיל לייצר את הכל בשביל להוציא תגובת הגנה. עכשיו, כשהגיע כלב, ברחתי ממנו, עצרתי בצד, מתנשפת, אני מרגישה את אותם התחושות, הנשימה, ההתנשפויות, הזרמים, הדופק המואץ כזה שמגיעים הפולסים עד לראש, אנחנו מרגישים. ואני לא נלחצת, נכון? אני מבינה, אני כלב, לפני שנייה כמעט נשך אותי, צריכה לברוח. אבל כשאני יושבת בבית, במקום המוגן והבטוח שלי, ופתאום יש מאין, הלב שלי מתחיל לדפוק, המחשבות מתחילות לרוץ, הנשימה נהיית יותר שטחית, הבטן פרפרים או יש לי בחילה שמתחילה להיות, שם זה נורא מלחיץ, נכון? כי אין פה כלב, אני בבית, אז למה הגוף שלי משתגע, ואז מה האדם עושה? מנסה להבין מה קורה לי, מה אני מרגיש, למה אני חווה את זה. מתחבר לעצמו, משמע מגביר את המצב הקיים. ומשם, ככל שהמערכת, מה שנקרא, מתכוננת, זה חייב להיות מפורק לאנשהו. אז איך זה יוצא? באותו התקף חרדה. עכשיו, מה זה בעצם אותו התקף חרדה? מה ההבדל בין הכלב לטלוויזיה? המוח שלנו לא מבדיל בין דמיון למציאות. וכשאני רואה בטלוויזיה, יכול להיות שהיה שם איזשהו פריים, יכול להיות שנזכרתי במשהו, יכול להיות ששמעתי איזשהו צליל של אמבולנס בחוץ, יכול להיות שבזווית העין שלי עבר איזשהו חתול שהזכיר לי משהו. ברמה הלא מודעת, המוח שלי שלף את אותו הזיכרון, כנראה האימתי שקיים בתוך המערכת, ובעצם בתת מודע שלי, אני חווה את אותו אירוע, והמערכת שלי, שלא מבדילה בין דמיון למציאות, מגיבה לאירוע כי הוא קורה עכשיו. כאילו, עכשיו אני בורחת מהכלב, אבל אני יושבת בבית. אבל זה מייצר את אותה התגובה. וזה בעצם התגובת החרדה. אז כשאנחנו מבינים את זה בראש ובראשונה, אנחנו קודם כל רוצים לכבות את המערכת. קודם כל להגיד, תודה שאת מגנה עליה, אבל עכשיו אני בבית, עכשיו אני במקום בטוח, אנחנו קודם כל חייבים לכבות. זאת מערכת אוטומטית. אין לי פה רגע מה לדבר, לחשוב, לנשום, לכבות. ואם תרצי, אני אוכל גם לצרף, יש לנו באמת הרבה סרטונים שמסבירים על הפלסטרים מבחינת החרדה. שלב השני בטיפול, אנחנו כבר אומרים, אנחנו לא יכולים כל החיים רק לכבות את הכפתור, עדיין יש משהו שהוא מעורר כל הזמן את המערכת. בטיפול אנחנו כבר מנסים למצוא את אותם הגורמים, אותם השורשים, שכל הזמן מטרגטים את המערכת. אבל זה כבר בעצם בטיפול המלא. ובעצם אנשים שחווים ביום יום חרדה, שזה בעצם יש דאגה, יש פחד, יש חרדה, ויש אימה. זה פשוט דרגות ועוצמות פחד. כשאני מרגישה לחץ גדול, זו אותה תגובת חרדה, רק במינון יותר נמוך, אז המוח שמאלי לא כאן, כמו בהתקף חרדה, אז בעצם הוא נמצא כאן, מבחינת הפעילות יתר של המוח השמאלי שלנו. זו אותה תגובה, רק מינון אחר. אני יכולה להיות בלחץ, אני יכולה להיות בלחץ גדול מאוד, אני יכולה להיות בלחץ גדול מאוד מאוד, ואני כבר יכולה להיות בלחץ שכבר נותן את תגובת ההגנה, כדוגמת החרדה והתקפי חרדה. טוב, אז אנחנו נסיים. תודה, מרינה. איזה כיף. תודה על ההזמנה ועל האירוח. נתת מזור נראה לי להמון אנשים, כי באמת, אני חושבת שיש אנשים שבאמת התייאשו, ואת להם תקווה שאפשר לרפות. רק תגידי לנו איך מגיעים אלייך, בית האור. מדהים, אז יש לנו קודם כל בית האור, גם באינסטגרם, גם בפייסבוק, אפשר להשאיר פרטים, יש לנו גם בדף נחיתה שקיים בתוך האינסטגרם, וכל מי שרוצה בעצם יכול ליצור איתנו קשר שם, דרך הפלטפורמות הנוכחיות, ואנחנו נחזור אליכם, כמובן, ויש לנו שלל תוכניות שונות, אבל החלק החשוב ביותר זה באמת לדעת שלא חווינו את זה סתם, לדעת שיש לזה ריפוי, ולדעת כבר בפנים, גם אם עכשיו אנחנו לא מרגישים, שיש לנו את הכוחות לעשות את זה, ואני ברמה האישית שלי, יכולה להגיד שהתפתחות אישית זה הדבר הכי קשה שעשיתי בחיים שלי, אבל זה הדבר הכי משתלם, שכל אחד יכול לחוות בחיים. אמן. זה המשפט. תודה רבה מרינה. תודה רבה לך. איזה אלופה. תודה שבאת.